שלום, אני מוריה משפה אחת, מוריה בן דרור, ואני רוצה להכיר לכם את התוכניות שלנו שהתקבלו על הגפן תחת הפרויקט. תארו לכם שדוקטור דוליטל היה מלמד אצלכם בבית ספר. התוכניות שלנו מביאות חוויה, למידה וכישורי חיים גם לצוותי חינוך, גם לתלמידים וגם להורים. יש לנו סדנאות, הרצאות, תוכניות לימוד. בנינו את התוכניות בשביל לחבר לכישורי חיים שמביאים איתם חמלה, תקשורת, הכלה, חיבור, הקשבה, נוכחות ואותנטיות. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על אותנטיות. ואין כמו בעלי החיים ללמד אותנו אותנטיות. גם הילדים שלנו הם מורים לאותנטיות. עם הזמן הם לומדים להיפרד ממנה. והפרידה הזאת מאותנטיות מביאה איתה לא מעט קשיים, כי היא מעמיסה חוסר אמון בקליטות שאני קולטת על הסיטואציה שנמצאת סביבי. היא מכניסה חוסר אמון ביכולת שלי להסתדר, כי אני אומרת דברים ואומרים לי לא להגיד אותם, או שהם לא נכונים, למרות שהם כן נכונים, רק מסתירים מאיתנו את זה, וזה יוצר פער גדול בתוך הנפש. דרך חיבור וקשר עם בעלי החיים, אנחנו כמו מזמינות את הילדים לחזור לאותנטיות שלהם, לחזור להשתמש בכלי שקיים בהם. נכון, צריך ללמוד נימוסים, צריך לדעת מה אומרים ומה לא אומרים, וגם על זה אנחנו קצת עובדות עוד פעם, דרך הקשר עם בעלי החיים. ודרך אגב, זו דוגמה מדהימה ללמד על השוני בין בעלי החיים שחיים איתנו ביחד, אנחנו קוראות לזה להקה מעורבת, לבין בעלי החיים שחיים בטבע. תחשבו רגע, אין בעולם קבוצה מעורבת של פריטים שחיה ביחד, למעט בני האדם שצרפו אליהם חתולים וכלבים ושרקנים וארנבות, ובתוך אותה להקה מעורבת, בעלי החיים נשארים אותנטיים, אבל כפופים לכללי הבית, למה מותר, למה אסור. וזו דוגמה נהדרת לעבוד עם הילדים ולראות איך אנחנו יכולים ללמוד את כללי הנימוסים של הבית ספר שבו אנחנו נמצאים, של החוג שבו אנחנו נמצאים, של המשפחה שבה אנחנו נמצאים, ובכל זאת להביא את עצמנו במלאות, מתוך חיבור על עצמנו, מתוך הקשבה לעצמנו, מתוך תקשורת עם עצמנו, אותה תקשורת מלב אל לב שאנחנו מלמדות בתוכניות שלנו. אני מקווה שהצלחתי להעביר את הערך ואת החשיבות של האותנטיות. אני מזמינה אתכם לצפות בסרטונים הנוספים בסדרה, ואם תרצו עוד פרטים על שפה אחת או על המענים החינוכיים שלנו, כל הפרטים נמצאים בלינק שמצורף לסרטון. תודה על ההקשבה, מצפה להיפגש.